ברשות קהל קדוש ונכבד. השבת, אם ירצה השם, אנחנו נסיים את ספר ויקרא, שני פרשיות בהר בחוקותיי. כך חז"ל מלמדים אותנו, כפי הכתוב, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת להם כי תבואו אל הארץ אשר נותן לכם וישבת הארץ שבת אדוני 6 שנים תזרע שדך ו6 שנים תזמור כרמך ועשית את תבואתה וכולי וכולי וכולי. צריך להבין, מוריי ורבותיי, שאלת כל המפרשים ידועה השאלה להרבה דיון נשפך עבורה. רש"י גם שואל את השאלה, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? לכאורה, מה זו השאלה? השאלה היא פשוטה. הלא בני ישראל, כשמשה מדבר איתם, איפה זה נמצא? וידבר השם אל משה, איפה? בהר סיני. אז אם בהר סיני עדיין לא נכנסו לארץ. אם עדיין לא נכנסו לארץ, אז מה שייך עכשיו ללמד אותם את כל החוקים של כניסה לארץ ישראל? זה אולי כביכול זה מיותר, או לא כל כך נחוץ, בכל אופן כרגע. הלוא אנחנו נראה אחר כך בהמשך את כל מיתי המדבר, אז כאילו מה לחינם לדבר מה עניין שמיטה אצל הר סיני, אלא רש"י אומר דבר יפה. רש"י אומר שנדע, הלא כל המצוות נאמרו בסיני, אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה ופירוטיה ודקדוקיה מסיני, אף כולן נאמרו דקדוקיהם וכללותיהם, כולם גם בסיני. אם כן, מוריי ורבותיי, מה העניין בבחינה הזו של שנת השמיטה? על שנת השמיטה אמרו חז"ל, גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. מה הפשט? התורה הקדושה מצווה אותנו 6 שנים תזרע שדך. זהו, 6 שנים. מה בשנה השביעית? מניחים אל השדה, מניחים לשדה לנוח. השדה צריכה רגיעות שלמה, שנה שלמה. אסור לטפח אותה, אסור לזמור אותה, אסור לקלטר אותה, אסור להפוך אותה, אסור לדשן אותה, להשאיר אותה לקוצים וברקנים לשנה אחת. 6 שנים אתה תזרע את שדך, ואין ספק שגם 6 שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה. אבל בשנה השביעית, שנת שבתון, יהיה לארץ שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור וכו'. לכאורה, מוריי ורבותיי, כשהפסוק אומר גיבורי כוח העושה דברו, לשמוע בכל דברו, למי צריך לשייך את זה? לדעתי צריך לשייך את זה למי? למלאכים. לא לבני אדם. כי אדם במורגלות שלו ובמסוגלות שלו, בהבנה האישית שלו, הוא יודע שאם הוא זורע בשדה, יש לו מה לקצור. יש לו מה לקצור, יש לו מה לאסוף, יש לו מה לאכול. אבל כשאדם לא עובד שנה שלמה, ממה הוא יחיה? לכן, בהמשך, הקדוש ברוך הוא גם מתייחס לאותם הקבוצה הזאת שיגיעו לטיפה חיסרון באמונה, וישאלו את השאלה של מה יאכלו, כי אם אנחנו נעבוד ולא נזמור, אז כיצד באמת יכלו לחיות? איך אפשרי? לשם, מוריי ורבותיי, לשאלה הנפלאה הזאת, מה אומר הקדוש ברוך הוא? לאותם אלה ששואלים מה נאכל, מה עונה להם הקדוש ברוך הוא? וציוויתי את ברכתי ל3 השנים. שמעתם, מוריי ורבותיי? וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה ל3 השנים. פירוש, אומר הקדוש ברוך הוא, לאותם אלה ששואלים את השאלה של קצת פגם באמונה, ומה נאכל?
הרי אנחנו לא זורעים שנה שלמה. אז מילא, קצרנו בשנה השישית, אבל בשנה השביעית צריכים להניח לאדמה. לא זורעים ולא קוצרים, לא מזמרים את הענבים, את הכרם, לא ספיחים. אז מה עושים? ממה אפשר לחיות? ממה נאכל? לזה אומר הקדוש ברוך הוא לאותה הקבוצה. וציוויתי את ברכתי ועשת את התבואה לשלוש השנים. פירוש, בשנה השביעית, הרי אדם לא יעבדו. מתי הם יאספו את התבואה? בשנה השישית. כאן הקדוש ברוך הוא מבטיח ועשת את התבואה לשלוש השנים. פירוש, שנה שישית, שנה שביעית, שנה שמינית. כלומר, בשנה השישית, כאשר יאספו את התבואה, יהיה תבואה לבחינה של 3 שנים. שישית, שביעית ושמינית. אבל זה מוריי ורבותיי, למי? למי ששאל את השאלה. למי שלא שואל, זה פשוט לא. אם הקדוש ברוך הוא אמר, בשנה השביעית יהיה שבת שבתון, זה פשוט. אבל מוריי ורבותיי, באים חז"ל ומלמדים אותנו שדור המדבר, היום קוראים אותו דור דעה. עליהם אומר הפסוק, גיבורי כוח, לא גיבורים בשרירים, אלא יודעים להילחם עם השטן, יודעים להילחם עם היצר. גיבורי כוח, עושה דברו של מי? עושים את דברו של הקדוש ברוך הוא, כמו שבבחינת קבלת התורה נעשה ונשמע. אם כן, חי ורעי, זה עם קדוש מאוד, שרק אצל בני ישראל אפשר להגיד גיבורי כוח, וזה דווקא צריך לומר למלאכים. וזה היה עם ישראל. עם ישראל היה קודש הקודשים, והנה בשנה השישית היה נותן את יבולה גם לשישית, גם לשביעית וגם לשמינית. למה צריך לשמינית? מכיוון שהרי שנה שביעית לא זורעים כלום. מתי זורעים? בשנה השמינית. אז כדי שיהיה כוח, אז בשנה התבואה הקודמת, בשנה השישית, נותן גם לשמינית, כדי שלא יאמר אדם, אז אני אעבוד 6 שנים, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לי ל3 שנים, בשנה השביעית אני אעבוד. ידוע שזה ברור לו לקדוש ברוך הוא, אלא שהקדוש ברוך הוא צופה ומביט, הוא בוחן ליבות וכליות. מי שחושב שהוא יעבוד 6 שנים, ובשנה השישית הוא יקבל 3, ובשנה השביעית הוא גם יעבוד כדי שלא יותר, שידע שגם 3 שנים הוא לא יקבל. משום שהקדוש ברוך הוא צופה ומביט למרחוק, ויודע מראש מה תהיה מחשבתו של כל אחד. אז אם מכאן אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יודע מראש מה עולה במחשבתך ומה אתה תעשה בסוף, אז למה מתכננים? הרבה מתכננים ושוכחים שיש מישהו שמתכנת אותנו כבר מראש. הכל, התכתיב כבר כתוב לנו מראש. אלא זה בשביל פשט אחד, כדי שבשנה השביעית, מה יעשו כולם? מה יתבטלו? הרי ביטול זה גם לא טוב. מביטול יהודי יכול להגיע לעבירות. הלא הבטלה מביא לידי שעמום, והשעמום מביא לידי הרהור, והרהור מביא לידי עבירה. דבר פשוט. אז איך נעשה? אלא מלמדים אותנו חז"ל, שבשנה השביעית, אני מבקש בורא עולם, שבשנה הזאת כולם עוזבים את השדה, עוזבים את החקלאות, עוזבים את הפלחה, ובאים לבית המדרש. שנה שלמה יושבים ועוסקים בתורה. שנה שלמה יושבים ועוסקים בתורה, כדי שזה ימלא לו את כל גבורות 70, אם בגבורות 80, שיהיה לו מסע לחיי העולם הבא. למה? מכיוון שידוע שכפי שהגמרא אומרת, אמר רבא, היא אומר לתלמידים שלו, ביום תשרי וביום ניסן לא תתראו כמי. היה אומר לתלמידים שלו, בחודש תשרי ובחודש ניסן אתם לא באים לישיבה, נשארים בבית, חופש. למה? חודש תשרי מה עושים? צריך למכור לו לווים, אתרוגים, 4 תמינים, לא? ובחודש ניסן צריך לעבוד במצות. וזה מביא פרנסה לכל השנה שלמה. יוצא שבשנה אחת, כמה חסר לתלמיד חכם? כמה חסר לו בשנה?
חודשיים של לימוד. איך הוא ישלים אותם? הרי אחרי 120 ידונו אותו על החודשיים האלה שהוא בכל אופן לא היה בסדר קבוע. בא הקדוש ברוך הוא ואומר 6 שנים תזרע שדך. 6 שנים תזרע שדך ואת כרמך. אבל בשנה השביעית שנת שבתון לשם. יוצא ששנה שלמה כמה יש בה? 12 חודשים. אמרנו שנה אחת אדם מפסיד חודשיים, תשרי וניסן, כפול 6 שנים זה 12 חודשים שהוא מפסיד. מתי הוא משלים אותם? בשנה השביעית. שנה שלמה שיש בה 12 חודשים, יושב בבית המדרש ומשלים את הלימוד חסר לו, כדי שלא מחרתיים היא תהיה בעוכריהו אחרי 120, הבחינה של עלייה וקוצבה. לכן זה מעביר אותנו מיידית לפרשה הבאה. אמרנו 2 פרשות מחוברים, בהר בחוקותיי. הפרשה הבאה היא תהיה פרשת בחוקותיי, והיא תהיה מרכז ענייננו עד כמה שאפשר. ובחוקותיי, מוריי ורבותיי, כך מתחילה התורה הקדושה ואומרת, אם בחוקותיי תלכו, אם בחוקותיי תלכו מוריי ורבותיי, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם די של בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, והיפה מכולם, וחרב לא תעבור בארצכם וכולי. מוריי ורבותיי, על הנקודה הזו אנחנו נשתדל לעמוד השיעור, שזה ייתן לנו איזה מסר טוב לכלל החיים שלנו, בפרט ביום יום, איך אמורים לנהל את חיינו ביום יום, וכל אחד בכל מכלול מעשיו. רש"י אומר, אם בחוקותיי תלכו. מה פירוש? אם בחוקותיי תלכו, חוקותיי מיעוט רבים 2, לא כתוב בחוק אלא בחוקותיי. משמע 2 חוקים יש פה. איזה 2 חוקים? תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אם בחוקותיי תלכו בתורה שבכתב ואתם תלכו לפי תורה שבעל פה, אז תזכו לכל הברכות שכתובות כאן בתורה. ורש"י אומר, אם בחוקותיי תלכו, יכול זה קיום המצוות. כשהוא אומר ואת מצוותיי תשמרו, הרי קיום המצוות אמור, מה אני מקיים? אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. חידוש, נבאר את זה לאורך כל השיעור. רש"י מלמד אותנו, מוריי ורבותיי, מה זאת אומרת אם בחוקותיי תלכו? זה פשוט. אם בחוקותיי תלמדו אותם, תשמרו אותם, תקיימו אותם. מה זה חוקותיי תלכו? מה כל המצוות אני מקיים? ללמד. נקודה אחת. רש"י אומר, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. ואם אכן כן, למה אתם תזכו? לכל הברכות שיש לנו כאן בתורה הקדושה. אבל לפני זה הייתי רוצה דווקא לדלג לסוף הפסוק שאמרנו, וחרב לא תעבור בארצכם. מה פירוש? מה זה חרב לא תעבור בארצכם? כדי להבין זאת, הרי כמו שלמדנו מרש"י, שכשבאמת הולכים לפי חוקות התורה, אז זוכים לאחד הברכות שהיום אנחנו שומעים. הרבה אנשים קשה להם לישון, יש להם הרבה חרדות, יש להם הרבה תלאות, יש להם הרבה מועקות. לזה אומרת התורה הקדושה, שאם נלך לפי חוקות התורה, ושכבתם ואין מחריד, כלומר תוכל לישון בשקט, בלי ועל יום,
ובלי צימפרלק ובלי שום כדור נוסף אחר. אתה תוכל לישון בלי חרדות, ואין מחריד, אין חרדות ואין מועקות, תוכל לישון בשקט ובשלווה. כמה נשמע אנשים, הוא שותה ווליום או שתיים, הוא לא יכול לישון, הראש שלו עובד נונסטופ, הוא נמצא בחרדות, נמצא במועקות, יש לו הרבה דאגות, יש לו הרבה צלעות בחייו, קשה לו להירדם. האם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה? יתרה מזאת, גם חרב לא תעבור בארצכם. להבין את הבחינה הזאת של וחרב לא תעבור בארצכם, הגמרא במסכת ירושלמי בפרק ג' הלכה ח', שם הגמרא בירושלמי מבארת לנו מעשי יפה להבין מה פירוש שתהיו עמלים בתורה. נבין את זה במוחשי. שם הגמרא מבארת מעשה שבזמנו היה הגאון שבדור לוי ברסיסי, היה גאון גדול, היה עסקן תורה בתורה, היה למדן גדול ועמקן גדול בתורה, כל כולו היה תורה. והנה הגמרא אומרת שפעם אחת, תוך כדי שהוא יושב ולומד, באו גייסות לעירו. אלה הקלגתים, כל מיני האנשים הלא טובים שרוצים להיכנס לעיר על מנת לצור אותה, לבזוז אותה ולגזול בה וכולי. שמע לוי ברסיסי, שמע מאנשים שלו שהגיעו גייסות לעיר, מה עושים? שמע לוי ברסיסי מה עשה? לקח ספר תורה בידו ועלה לראש הגג ופתח את הספר ואמר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אני לא ביטלתי מילה אחת מהספר התורה הזה. אני קיימתי את התורה הקדושה הזאת. ריבונו של עולם, אם אני קיימתי את כל מה שכתוב בספר הזה ואני לא ביטלתי אפילו מילה אחת, שהגייסות יחזרו אל מחוז חפצם. מאיפה שבאו, שהקדוש ברוך הוא יהפוך את ליבם ורוחם ויחזיר אותם אל מקומם. ואם אני לא קיימתי את התורה וביטלתי אפילו מילה אחת מהתורה הזאת, שהגייסות ייכנסו ויעשו מה שהם רוצים. תוך כדי שהוא מדבר, מה קרה? אותם החבר'ה הגייסות האלה הסתובבו באזימות 180 מעלות וחזרו על דרכם. ממשיכה הגמרא ואומרת, מעשה בתלמידו של רב סיסי, שגם בזמנו הגיעו גייסות לעיר. מה הוא עשה? אז הוא אמר, אני אעשה מה שמורי ורבי עשה. לך בתמימות, מה שהשם רוצה יעשה. לקח גם הוא ספר תורה ועלה לראש הגג ואמר ריבונו של עולם, אם אני קיימתי את כל מה שכתוב בספר תורה הזה ולא ביטלתי אפילו מילה אחת, ריבונו של עולם, שהגייסות יחזרו על עקבותיהם. ואם אני לא קיימתי מה שכתוב בספר תורה הזה ואני ביטלתי ולא מילה אחת, שהגייסות ייכנסו ויעשו מה שהם רוצים. וכמובן שנעשה לו נס והגייסות חזרו על עקבותיהם, אבל התלמיד הזו נתייבשה לו ידו. נתייבשה לו ידו, מה שקוראים אותו היום אירוע מוחי. לא זו יד. לא, יד נתייבשה, לא מגיבה יותר. מה יש? אומרת הגמרא, אתם יודעים למה? נכון, המפרשים עומדים על הגמרא הזו בירושלמי ואומרים, נכון, אותו תלמיד מובהק של רב סיסי בטח בצדקתו מאוד, אבל על כל פנים הוא הטריח את בוראו שיעשו לו נס. הלא הוא לא היה ברמה של לוי ברסיסי. לוי ברסיסי היה בבחינת, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין צדיק ה' כמדומני, שם אומרת הגמרא, איזהו בן העולם הבא? מישהו גריס באורייתא תדיר, לא פסיק פומי מאורייתא, ועסיק בתורה תדירה, ולא מחזיק כתיבותה לנפשה. אחד כזה נקרא בן העולם הבא, שהוא מחזיק את כל העולם, כולו. אז מילא, לוי ברסיסי, כשהוא לוקח את הספר תורה ואומר את מה שהוא אומר, בוודאי, צדיק אומר, הקדוש ברוך הוא מקיים, ותגזור אומרת יקום לך.
אבל תלמידו המובהק מן הסתם לא היה ברמות שלו, אבל על כל פנים הוא היה תלמידו והוא נהג כמותו. על כל פנים, נכון, בטח בצדקתו, אבל הוא גרם שלהטריח את הקדוש ברוך הוא לעשות לו נס, ועל כך הוא נענש, והסימן היה שנתייבשה לו היד. לאחר זמן, תלמידו של לוי בר סיסי גם נכנס לגייסות בזמנו. אז הוא אמר, אני אעשה מה שעשה מורי ומה שעשה זקן מורי, ולקח גם הוא ספר תורה ועלה למעלה ואמר, ריבונו של עולם, אם אני קיימתי מה שכתוב בספר תורה הזה ולא ביטלתי אף מילה, שהגייסות יכולה לקוטן. אבל אם אני ביטלתי את הספר תורה הזה וביטלתי אפילו מילה, שיכנסו הגייסות. ואכן נכנסו הגייסות ועשו מה שרצה. למה? לפי שמה שהוא אמר זה דברים בטלים לגמרי, הלא הוא לא היה בדרגות האלה של לוי בר סיסי, או לכל הפחות גם לא אפילו בדרגתו של מורה, הוא תלמידו של לוי בר סיסי. איך אתה יכול לבוא ולומר מילים שכאלה? היה צריך לעשות דברים אחרים. פה רואים מוריי ורבותיי, מה זה עמלה של תורה? זה בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. כלומר, אם אתה מקיים את הבחינה שכל חייך אתה עמל בתורה, אתה מתייגע בתורה, ממילא וחרב לא תעבור בארצכם. הבחינה היא, לא יצטרכו להיכנס גנבים, גייסות, תוקפנים, או כל מיני כאלה חיזבאללות למיניהם, יחו כפרות עליכם, אמן. כל זה מתי לא יקרה? כאשר אנחנו מקיימים אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותו, לא רק לדעת את החוקים וללכת כדרכם, לא רק לשמור את החוקים, אלא ועשיתם אותם. כלומר, כל הבחינה האמיתית זה הבחינה של עשיית התורה. קיום התורה על חל מייסה, בחינה של, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, וידעת והשבות אל לבביך. לא מספיק הידיעה שאתה יודע שישנו ריבונו של עולם. זה לא מספיק הידיעה שאתה יודע את התורה. אתה צריך והשבות אל לבביך. נמצא מוריי ורבותיי שהעמל שבתורה הוא צריך בחינה גדולה מאוד. אבל היום אני זרקתי בתפילה בין מנחה לערבית, רגילות קצת דברי תורה, ואני זרקתי איזו פצצה מסוג פג'ר 5, ואני רוצה לתת גם לכם אותה. בואו נראה איך מסתדרים איתה. בזוהר הקדוש יש באיזה אחד הממרות שם, מבואר שמה שהוא כותב שישנו אדם רע בעולם, ואותו אדם רע הוא כל ימיו משתדל לעשות רע ולהרע לאחרים, והוא נחשב לרע לפני בורא עולם. אתם יודעים מי זה? תנסו כל אחד עכשיו להיכנס להגדרה הזאת ולנסות לחשוב את מי אתם הייתם יכולים לדמות כאדם רע שכל ימיו רק רע וחושב רק להרע. לא, זה אני יודע, בן אדם אמרתי. יצא רע זה דבר ברור. דברים הבן אדם. מי? המן. פרעה, סיסרא, סנחריב. אז בואו תשמעו את לשון הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש, מוריי ורבותיי, אומר, אתם יודעים מי נקרא רע לפני ריבונו של העולם? מי שעמל בתורה כל היום הוא נקרא רע בעיני השם. זאת אומרת, הממרה הזאת עכשיו שוברת את כל המיתוסים שלנו. כל מה שלמדנו עד היום זה סותר. סותר. קשה מאוד. מי יכול לישון? מי עכשיו הייתי משאיר אתכם עכשיו עם הממרה הזו ואתה יכול לישון? מי שיכול להרדם? אף אחד. בטח לא אני. אף אחד לא יכול להרדם. איך אפשר להגיד? הרי איך אפשר להגיד? כל עניינו שהאדם, אדם לעמל יולד.
ופה הזוהר הקדוש אומר שמי שעמל בתורה הוא נקרא רע בעיני השם. והראיה, הוא מביא גם פסוק, ולא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. שמעתם? ולא ראה עמל בישראל. כלומר, העמל הזה הקדוש ברוך הוא לא צריך אותו, הוא לא מתייחס אליו בכלל. לא הביט אבן ביעקב, גורנשט, ולא ראה עמל ביעקב. העמל הזה לא תופס נקודה אצלו. איך יכול להיות, מוריי ורבותיי? ויש עוד מקום אחד שכתוב עמל וכעס. אז אתה אומר, אם אדם עמל ומהעמל הזה גם יוצא כעס, אז לא שווה העמל הזה. עכשיו קשה, קשה מאוד. אני רציתי דווקא להשאיר אתכם בשאלה עד שבוע הבא, אבל אני מפחד שאתם לא תרדמו, אז אני אתן את התשובה. זה פשט פשוט דרך אגב, זה פשט פשוט מאוד. אבל שנדע, זו קושיה מאוד קשה. כי מצד אחד אתה רואה כאן, ולא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל, איי בישראל, דהיינו הקדוש ברוך הוא בכלל לא רואה את העמל הזה. אז עכשיו מי נקרא טוב? הלא מצד אחד אתה שומע שמי שעמל בתורה נקרא רע. אלא מוריי ורבותיי, צריך להבין, יש עוד פסוק אחר מנגד שאומר יגע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך לחיי העולם הבא. מה פירוש? יהודי כשמתייגע עם כל גופו, ממילא הוא יכול להינצל מרשתו ושלטונו של סדרה אחרא. חד משמעית. יגע כפיך כי תאכל. אם כן, מוריי ורבותיי, איפה ראינו כזה דבר? יעקב אבינו, כאשר מבקש לצאת שם מחרן ולקחת איתו אנשים, אז מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, תדעו לכם. איך הוא אמר להם? ראה את יגיע כפיי, ראה האלוהים ויוכח אמש. כלומר, בורא עולם ראה את היגיעה שלי אתמול ויוכח, כלומר הציל אותי בציפורניו וזרועותיו של לבן. למה? כיוון שהוא ראה איך שאני עושה את המלחמה שלי עם הצאן נקודים, ברודים ותלויים, עם הנשים שלו, עם הילדים שלו, מבקש לברוח, הוא נלחם. מה יש? הוא אומר לרחל ורבקה, מה הוא אומר לרחל ולאה? מה הוא אומר להם? אני רואה את פני אביכם לא כתמול שלשום. שמעתם? מה פירוש? אלא הוא אומר כך, אני מרגיש שכבר אין את היראת שמיים, אין את הדיסטנס, מה שהיה כתמול שלשום. מזה צריכים להיזהר. כשיש את כוח ההרגל, אתה בבעיה. אם אתה יושב עם השטן ואתה מפטפט איתו ומדבר איתו, קרוב מאוד שאתה תעשה כמעשהו. קרוב מאוד שתעשה כמעשהו. עכשיו אפשר להבין למה דוד המלך פותח את כל ספר התהילים בבחינה אחת. אשרי האיש. מה זה אשרי? מאושר הוא האיש. מי נקרא בעל אושר? מי שלא הלך בעצת רשעים. מושב ליץ לא עמד, ומושב ליצים גם לא ישב. אמרו רבותינו, כך לשון הגמרא. מה זאת אומרת? אם הוא לא הלך, ודאי הוא לא עמד, אם הוא לא עמד, ודאי לא ישב. מה פירוש? אלא פעמים בא השטן, והוא מבין שהוא לא יכול עליך, והוא מבין שאתה חזק והחלטת להתחזק, אז הוא בא בדרך עקיפין, ויש לו את כל השוטים ואת כל העצות ואת כל הרעיונות כדי להפיל אותך אל רשתו, בקלות. א', הוא יותר מבוגר מאיתנו, הוא מכיר את העולם לפנינו, ואז הוא אומר לך, תשמע, נכון שחזרת בתשובה, זה דבר יפה,
נכון שבאת אל השיעורי תורה, זה דבר נפלא מאוד, אבל יש לך חברים, אל תתרחק מהם. אל תהיה פנאט, אל תהיה קיצוני. אדרבה, אתה רואה את החבר, תעמוד לידו, תלך איתו, דבר איתו במשא ומתן, נושא ונותן באמונה, דבר איתו על אמונה, ותעמוד איתו ככה, תסתכל לו בעיניים, תן לו חום של השם, תאיב עליו את השם, ותשב איתו קצת לאיזה שיעור. אומר דוד המלך, אנחנו לא מבינים כמה יצר הרע הוא קשה מאוד, עד שהקדוש ברוך הוא קראו רע, אומרת הגמרא. יצר הרע רע מנעוריו, ואם בוראו קראו רע, משמע מן פשוטו כמשמע. אם כן, מוריי ורבותיי, קצת קשה לנו עכשיו. איך כתוב בהמשך הפסוק, בהמשך אחד הפסוקים? ולא אותי קראת יעקב כי יגעת בי ישראל. מה פירוש? המגיד מדובנה ממשיל לנו משל יפהפה כדי שנבין את מהות הפסוק. לא אותי קראת יעקב, לא אותי קראת יעקב כי יגעת בי ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא עובד אותי באמת. משל, לאיזה סוחר אחד שהגיע לנמל התעופה, יש שם את כל אלה בעלי העגלות שמחפשים פרנסה של יום יום. אמר לו העשיר הזה, תביא לי בבקשה את המזוודה שלי למלון, זה מול השדה תעופה, תביא בבקשה בחדר, בקומה כך ובחדר כך, תביא לי בבקשה, ונתן לו טיפ. והוא מסתכל עליו מהחלון, מהדלת שהוא פותח, והוא רואה אותו, אומר לו, סליחה, מרחוק, סליחה, אבל זה לא הבגש, זה לא המזוודה שלי. אז הוא אומר לו, איך אתה יודע? אתה בדקת? הוא אומר לו, אני רואה שאתה מזיע, אני רואה שאתה מתאמץ. המזוודה שלי, אתה לא צריך להתאמץ בכלל, במזוודה שלי יש יהלומים, זה דבר קל מאוד, אתה בכלל לא צריך להתאמץ. אומר הפסוק, לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. אם אתה מתייגע, זה לא טוב, זה לא התורה שלי. התורה שלי לא מתייגעים, בתורה שלי לא מתעייפים, אז עכשיו עוד יותר קשה. עמל, לא טוב. להתייגע, לא טוב. הקושייה עכשיו, מה אתה אומר, נשאיר לזה שיעור הבא? לא. אין לך שמחה גדולה יותר מהתרת הספקות. לא נשאר אתכם בשאלה. אלא מוריי ורבותיי, צריך להבין, איך אומר לו אותו סוחר? אני רואה שאתה מחזיק את המזוודה ואתה מתאמץ, ואפילו רואה שאתה גם קצת מזיע. זה לא המזוודה שלי. אומר בורא עולם, אם אתם מתייגעים ואתם מזיעים, זאת לא המזוודה שלי. אני הבאתי מזוודה קלה. אני נתתי לכם תורה, עוד שבועיים נדבר עם ירצה השם בחג שבועות בנושא הזה. אני חמדה, גנוזה, תתקעה דורות תחת כיסא הכבוד, ואני נותן לכם אותה מתנה. המזוודה שלי, התורה שלי, זה לא דבר כבד, זה דבר קל, לא צריכים להתאמץ, לא צריכים להתייגע, לא צריכים להתעייף. אם אתה מזיע, כי יגעת בי ישראל, זה לא שלי, מוריי ורבותיי. אז עכשיו קשה לנו. הלו, הקדוש ברוך הוא, כשברא את האדם, איך הוא ברא אותו? בבחינה אחת של אדם לעמל יולד. אדם עמל נפש עמלה לו. מה פירוש אדם עמל נפש עמלה לו? אומרים רבותינו שכשאדם עמל בתורה, אז גם כשהוא פסיק ממנה, או אפילו הולך לישון, הנפש שלו לא מפסיקה, היא ממשיכה. זה המונה ממשיך לעבוד, זה לא מפסיק, כמו במונית. פעם אחד עשיתי במונית 12:30 בלילה, פתאום אתה שומע אז אני נבנתי, אולי קרה משהו במנוע, אמרתי לו, זה בסדר? לא, זה המונה עושה טוטל. המונה של המונית שלו עושה טוטל, אז הוא מוציא עכשיו את כל הניירות. איי, אמרתי לו, גם אצל בורא עולם עכשיו יש טוטל למעלה, ועושים שם
מוציאים לנו עכשיו מונה, שמים בכספת עד אחרי 120, יוציאו לך את כל הטוטלים, זה אחד, כל הטוטלים הקח. ואתה צריך להתחייב בהם. אין פה מאסטר קארד, מאסטר גולד, אתה תצטרך לשלם. חי ורעי, צריך להבין, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו בבחינה אחת של אדם לעמל יולד. מתי באמת העמל הוא טוב? האדם הראשון קודם החטא. אדם ראשון קודם החטא, אז הוא שלט בעולם, הוא שלט בבריאה. ממילא, כשהוא עמל, אז הוא עמל בתורה. אבל מרגע החטא שנכנס הזוהמה בגוף, מרגע שבא מיטה לעולם, מרגע שבאו דמים לעולם, מאותו רגע נכנס השליטה של השטן, נכנס השליטה של יצר הרע, נכנס השליטה של הסטרא אחרא. כאן לא מספיק עמל. למה זה לא מספיק עמל? כי עמל פירושו אדם מנהיג ומשתמש רק במוח. כשאדם עמל, הוא לא מתייחס לגוף באופן פיזי, אלא עמל פירושו הוא רק מנהיג את המוח, מפעיל רק את המוח במחשבה. דוגמה למשל, ארכיטקט, הוא עובד פיזי? הוא מרים מסעות? מה הוא עושה? הוא מפעיל את המוח. הוא בא אליך ואומר לך, מה השטח שלך? תגיד לי פחות או יותר, מה אתה מצפה מהשטח בנייה, מה הפלוסים שלך, מה היתרונות שהיית רוצה? והוא יושב לו בחדר שלו, מפעיל את המיינד, מפעיל את הג'יגה כמו שצריך, ומוציא לפועל במחשבה את התוכניות שלך. זה טוב מתי? כשהיית קודם החטא, שלא היית בשליטתו של השטן, אז מספיק לך עמלה של תורה. אבל ברגע שנכנסנו לבחינה של אדם אחרי החטא, אכן כאדם תמותו. מילא, לפני החטא, אבל עכשיו, אכן כאדם תמותון. ברגע שבא מיטה לעולם נכנס שליטה של השטן, הסטרא אחרא בעולם, ולכן צריך יגיעה, עמל ויגיעה קשה מאוד. מכאן אמרו רבותינו, כך מבואר במסכת אבות, טוב תלמוד תורה ודרך ארץ, שיגיעת שניהם משכחת עמון. מה הפירוש? כשיהודי עובד קשה, כשיהודי עובד קשה, יש זמן לשטן לשחק איתו? הוא עובד, קורא פחמים, עובד בבניין, עובד במץ, עובד בעבודות קשות מאוד, הוא עובד פיזי. ברמה חברה שסגידיו, כל כולו עשו. איזה, השטן מאוד צריך, מה שמדבר איתו? הוא לא רואה אותו בכלל, גם הוא ידבר אותו. אז הוא יגיע בעבודה, והוא גם אחר כך בזמן הפנוי שלו הוא בא לכולל ומשתדל להשלים את המרב, לפחות לקבוע עיתים לתורה, עיתים מאות רבים, 2, 1 הבוקר, 1 בערב, קובע עיתים לתורה. ממילא אין זמן, למה? הוא עייף. כשהוא מגיע אחר כך לזמן הלילה הביתה, איך הוא מגיע? עייף ורצוץ, אבל מלא ומצוי בנפש, כי הוא אוהב את מה שהוא עושה, הוא ממצא את עצמו, אבל הוא עייף, רצוץ. השטן יכול לדבר עם אחד כזה? זה מוות קליני. זה הוא עכשיו רואה את המיטה, צריך לוקחים אותו לשם, הוא לא רואה כלום עכשיו. אפילו לפעמים גם את האוכל או לא אוכל. אז ודאי שהשטן לא יגיע לשם. איפה מגיע השטן? אומר הרמב"ם במורה נבוכים כמדומני פרק ג', שם אומר הרמב"ם כך, אין יצר הרע נכנס ונתפס אלא במקום הפנוי מעסק תורה. איפה שיש נישות בלב, בעסק תורה, בנישות האלה, השטן נכנס, מתיישב שם וקורא לעצמו קוראים טובים, ולך תצא ממנו, לך תשתחרר ממנו עכשיו. לך תשתחרר ממנו. מוריי ורבותיי, כשיהודי רק עמל במוחו, מה זה יעזור לו? הלא הוא יוצא החוצה, הוא רואה דברים לא טובים, יש לו ניסיונות, יש לו פיתויים, יש לו עולם של מניעות. יהודי הזה יושב עכשיו ולומד. מה זה עוזר לו הלימוד הזה? זה לא עוזר לו כלום, כי הוא עכשיו יוצא לפרויקטים שלו וזהו שרע מהלימוד. אחי ורעי, כשיהודי לא רק עמל, אלא עמל ויגיע. מה פירושו יגיע? אמרו רבותינו, שסע מצוות של לוין ישנן בתורה, ורמח של עשין ישנם בתורה.
כנגד שעשה גידים ורמח איברים. ללמד אותך, כשיהודי יושב ועוסק בתורה, שימו לב, אומר הארי, יהודי צריך ללמוד בצורה כזו שהתורה תיכנס לתוכו ותעשה ממנו יצירה חדשה, שאם הוא בא ללמוד תורה ויצא ממנו כמות שהוא כן מה הוא עשה שם, ישן כבטל דמה, היושב בבית היותר טוב. עכשיו זה אליה בקוצבה ותהיה באוכרהו. אומר מרן הארי מורה ורבותיי, כשיהודי יושב ועוסק בתורה, הוא צריך להיות בבחינה הזאת, שהתורה תיכנס לרמ"ח איבריו, ושסה גידיו, ותשלוט בו, ותנקה אותו, ותעשה ממנו בן אדם, תיישר לו את אורחותיו ומידותיו, ואז ממילא פנים חדשות באו לכאן. עכשיו אפשר להבין את הקושייה. שאלנו פעם בזמנו, איך רבי עקיבא, אחרי שהוא חזר עם 24,000 תלמידים, ובא אצלו כלבה שבוע, לא ידע שזה חתנו, והתחיל לבכות לפניו ולהתנות בפניו את בעייתו, ואמר לו, אני מתחרט כל כך שעשיתי איזה נדר לבת שלי, אני רוצה שהרב יתיר לי את הנדר. אמר לו, אם היית יודע שהחתן שלך היה בן תורה כמוני, היית מדיר אותו? אמר לו, בן תורה כמוך? לא רק ידע אפילו משנה אחת, פרק אחד בגמרא, אם רק היה יודע, ואילו משנה אחת, לא הייתי מדיר אותו. אמר לו, אני הוא, ומיד נתן בשבילו את כל ממונו. בצבאה גדולה, העביר לו את כל ממונו. שאלתי שאלה, איך יכול להיות שרבי עקיבא, שהוא בעל הנדר, המודר, יכול להדיר את עצמו מנדר? אין דבר כזה. אין דבר כזה שהמודר יכול להתיר את עצמו מנדר. אין דבר כזה. אלא מוכרח לומר, בעל כורחך להגיד, מכיוון שכשהודר רבי עקיבא, אולי רבי עקיבא, מה הוא היה? עקיבא בן יוסף. הוא היה אדם אחר לגמרי. עכשיו שהוא נכנס לתורה כפי שתיארנו, בעמל ויגיעה, לא רק בעמל או לא רק ביגיעה לבד, אלא הוא צירף שניהם יחדיו, גם עמל בתורה אבל מתוך יגיעת הגוף. ממילא התורה הזאת עשתה ממנו יצירה חדשה של רבי עקיבא. רבי עקיבא, שכאשר הגמרא במסכת מנחות, בדף מ"ד כמדומני, שם הגמרא, כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, אז כתוב, וראה לו דור ודורשיו. כשראית רבי עקיבא, אמר לו, מי הוא זה? אמר לו, רבי עקיבא. ומה הוא עושה? הוא דורש, עתיד לדרוש תילי תילים, רק מהתגים שהוא היה מצייר שם על האותיות. כידוע לסופרי הסתם שאם יש פה בינינו, ובכלל בידיעה כללית, יש לנו אותיות שעת גץ, שיש בהם תגים, עושים בהם 3 תגים באותיות האלה, ובאותיות בדק חיה עושים תג אחד בראש מילה, בגג המילה. רבי עקיבא היה מצייר את התגים, והוא אומר לו, מה הוא עושה? מי מעקיב בעדך? הוא אומר, תדע לך שעתיד רבי עקיבא לדרוש תילי תילים רק מהתגים שיש על האותיות שבתורה. אמר לו, הראיני את סופו. אמר לו, חזור לאחוריך, כאילו תוכל לסבול את המראה הזה. חזר לאחוריו, כמובן שם לפניו מסך, והראה שסורקים את עורו במסרקות של ברזל. אמר לו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. מה עונה לו הקדוש ברוך הוא למשה? שתוק. ככה עלתה מחשבתי. מוריי ורבותיי, זה רבי עקיבא, שהיה עקיבא בן יוסף. מה הוא היה? הוא היה בסך הכל רועה צאן, ועליו אומרת הגמרא שהוא אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם וישכנו כחמור. נו, חמור נושך או כלב נושך? אמר, כלב עושה סימן, אפילו רדוונר, רק סימן. על חמור משבר. אני רמזתי פעם, אם אפשר בעיני השם, אם לא, אבא שלי חפרי בעדי. ככה נתחדש לומר. מה אומר כרבי עקיבא? מי ייתן לי תלמיד חכם וישכנו כחמור? אלא הוא רמז את מה שנאמר בתנא דבליהו. חייב אדם לשים עצמו קשור לעול וכחמור למסוי.
יהודי צריך לעולם לשים את עצמו קשור לעול. קשור לעול זו בחינה של יוסף, בכור שור הדר לו. וכחמור רובץ בין המשפטיים, זו בחינה של תלמידי חכמים, מוריי ורבותיי. מה אנחנו אומרים לתלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה? אשרי מי שעמלו בתורה, איי איי איי. אשרי מי שלומד תורה, ואשרי מי שעמלו בתורה. מה זה אשרי? אמרנו כל פעם שתפגשו אשרי, תדעו אשרי זה פירושו מאושר האיש שיושב ועוסק בתורה וכל עמלו בתורה. אז עכשיו ברוך השם פירקנו את הקושיה, והפג'ר יכול לחזור לעזה ויפרגע אותם. תגידו אמן. סידרנו את העניינים, ארגנו את המצב, הכל חזר כמו שצריך. אז למדנו, יש הבדל בין יגיעה לעמל. עמל זה אדם חושב בראשו. הוא עומל רק בראש, הוא מניע את המחשבה, והמחשבה מוציאה דרך איברים החוצה. זהו. אבל מה יעשה בפיזי? שום דבר לא. מה שאין כן יגיעה, יהודי צריך, אומר בעל החזון איש, שיהיה לנו ברור, שכל סגולות לימוד התורה נאמר דווקא על עמלה. אבל מתי? כאשר העמל הזה יש בו יגיעה. פירושו של דבר, כאשר אני מייגע את הגוף עד שיתמוטט וישבר לגמרי, אז התורה תוכל לשכון בו. יהודי שלא שובר את המידות שלו, יהודי שהמידות שלו שלמות ופגומות, השם ישמור וירחם. ועם זה נסיים. תראה פעמים השטן שכשהוא שולט באדם, והאדם אין לו את העמל והיגיעה יחדיו, אלא יש לו רק עמל לבד או יגיעה לבד, ופתאום הוא מכניס בו מידה, אחד המידות הקשות, אחד המחלות הקשות הממאירות ביותר, מחלת הכבוד. שאחד לא כיבדו אותו באיזה עלייה של שישי, זהו, עזב בית כנסת. שואל אותו, מה קרה? עזב. למה? שישי. אני מעלים מישהו אחר יותר טוב ממנו? זהו, עזב בית כנסת. מחלת כבוד. מחלה של כבוד. איזה זוג שבא אצל איזה רב, באו לפקוד לפניו, מה יש? יש בעיות, הם אמורים להתחתן ויש הרבה צרות. מה הצרה? סבא הודיע להם שהוא לא בא לחתונה. איך אפשר? מה קרה? הסבא שמע שהדודה קיבלה הזמנה, והיא הודיעה לו, סבא, אתה יודע, הנכדים שלך, הנכד שלך מתחתן. איך את יודעת? קיבלתי הזמנה. מה את אומרת? את קיבלת הזמנה ואני סבא לא קיבלתי הזמנה? לא בא לחתונה. חתיאר עומד למות. לא בא לחתונה. מה יש? מחלה קשה ביותר. כבוד. לא נתנו לו להתפלל, לא עזב את כנסתו. מה יש? אז הם לא מכבדים אותי. לא נתנו לו להגיד דבר תורה, או לא אמרו לו הרב הגאון, מסכן אותו, קיבל לו רעם חיים. עכשיו אני מבין למה הרבנים תמיד מכבדים את כולם, גם עמי הרזותם המפחדים שיקרה משהו יגיד יאשימו אותו אחר כך. מחלה של כבוד. קשה מאוד מידה של... אני עכשיו מבין, מוריי ורבותיי, למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כאשר רוצים להזמין את הנשיאים, מה אומר לו? לתקוע בחצוצרות. למה? תשלח שליח, ויקראו לכולם. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. מהשליח, מהראשון עד מספר 10, ייקח זמן. האחרון יגיד, הזמינו אותו לפני, זאת אומרת, אני אוריד אותי ברמה. תקע בחצוצרה שכולם בו זמנית יבואו. רב אחד יגיד, אני לא כיבדתי אותו. מחלת הכבוד היא מחלה קשה ביותר. הרב לא התייחס לזה מישהו, לא בגלל שלא התייחס. הוא היה כנראה עסוק עכשיו באיזה רמב"ם מוקשה, הוא באיזה רבי עקיבא איגר מוקשה, הוא עדיין עכשיו מחפש את התירוץ. ובדיוק עבר לפניו התלמיד, הוא לא שם לב אליו, כי כל כולו. עוד מעשה, לא סיפרתי לכם הרבה זמן מעשה, עוד מעשה מהמגיד ממזריץ', תשמעו. מה זה עמלה של תורה? בזמנו של המגיד ממזריץ', הוא ביקש שיעשו בבית מדרש מנורה גדולה עם 70 קנים. ואחד האברכים החשובים, אחד
הרבי הגדולים שהיו בישיבה שם, מי זה היה? רב אהרון מקרלין. זכר צדיק וקדוש לברכה. מוריי ורבותיי, היהודי הצדיק הזה, בזמנו הגיעו גייסות לעיר. הגיעו גייסות לעיר, והחליטו לבזוז את העיר, והחליטו כביכול לבוא ולגנוב ולהציק להם. הלכו למגיד מבזריץ', צדיק יסוד עולם, ואמרו לו, תלמידו של בעל שם טוב, מייסד החסידות, אומר להם מגיד מבזריץ', כל אחד שימלט על נפשו ותברחו ככל יותר מהר, לא סומכים על הנס. את הספרי תורה תיקחו למחתרת, וכל אחד שיעלה מה שיותר מהר, לא סומכים על הנס. ובאמת כך עשו, כל אחד ילמד על נפשו, כל ספרי התורה הוציאו מבית הכנסת והכניסו למחתרת. בא אחד האנשים ואמר, רגע, אבל המנורה של המגיד 70 קנים, אני לא יכול להשאיר אותה. הוא בא לישיבה בשביל לנסות לגוע, ומי יושב שם לומד? הרב אהרון מקרלין. יושב ולומד, ועושה עולמות עליונים, בכלל לא פה. פתאום הוא שומע שמזיזים את המנורה, מה קרה, מה יש, מה? אז הוא אומר, מה, לא שמעת גייסות הזו לעיר? נו, אז כל אחד נמלט על עצמו, אני רוצה לקחת את המנורה. אבל מה זאת אומרת? את המנורה של המגיד מבזריץ', אף אחד לא נוגע בה. תעזוב את המנורה ותלך מכאן. אז הוא הלך אותו תלמיד אצל המגיד מבזריץ', והוא אומר לו, רב אהרון מקרלין אמר לי, אף אחד לא ייגע במנורה של המגיד מבזריץ' והוא ישב שם. כך הוא אמר לכם, המגיד מבזריץ'? כך הוא אמר. אם רב אהרון מקרלין אמר לא זזים, לבקש מכולם לחזור ולהוציא ספר תורה מחתרת, וכולם באים לבית המדרש ונשארים שם. אם רב אהרון מקרלין אמר, יש לו עמוד שדרה חזק מאוד, הוא אילן חזק שכדאי להישען עליו, אנחנו נשאר איתו. ותוך כדי שהם לומדים, שומעים את הגייסות, נכנסים כבר פתח בית הכנסת, נקשו אליו ואמרו לו, רב אהרון, הגייסות בפתח. אז הוא יצא עם הספר ואמר, למה רק שגוי? ולאומי מהגורי. והוא זעק בי זעקה גדולה. הם פחדו מהזעקה, הסתובבו וברחו משם. זה עמלה של תורה, מוריי ורבותיי. כשיש עמלה של תורה, למה רק שגוי? ולאומי מהגורי. כשיש מישהו שעומל ביגיעה טובה לתורה, זה יכול להציל הצלות נפלאות וביותר. אבל מה חסר לנו? קצת, כמה גרמים של ביטחון. כמה גרמים של ביטחון, והכל מסתדר לנו. אתם רוצים לשמוע מה זה ביטחון? אולי ככה אני אסיים גם את השיעור עם מידה של ביטחון, כי אי אפשר להיכנס לאמונה ועמלה של תורה בלי להיכנס לביטחון. כי תגיד לי יהודי, יאללה תעזוב את הכל, בוא תשב תלמד איתנו, ואז הוא יגיד נו, אבל ומה נאכל בשנה השביעית? צריכים להתקיים. אז הוא אומר לו, בוא אני אספר לך מעשה. סיפר הגאון מווילנה מעשה נפלא ביותר. מעשה באיזה כפרי אחת, ככה הוא סיפר. הייתי פעם אחת אצל כפרי אחת, וישבנו לאכול צהריים, וראיתי את היהודי שהוא כל כך שלב, והוא כל כך רגוע, וטוב לב, הכנסת אורחים בצורה עילאית ביותר. והנה, תוך כדי שהם אוכלים, ניגשה הרבנית, ואמרה לו, אשתו רעייתו, ואמרה לו, בעלי היקר, אתה יודע, מחר זה יום התשלום, היה לו בית מזיגה של הפריץ. אמרה לו, אתה יודע, מחר זה יום התשלום. אז כבוד בעלי, שיכין כסף למחר, כי מחר צריך ללכת לפריץ שלנו, ואתם יודעים, כשלא משלם הפריץ, אפשר שהוא ייקח את אשתו ואת ילדיו זורקים בבור, עד ששם יגבעו ויאכלו אותם הנחשים. והוא ככה אומר לה, עד מחר? אוי, רבנית יקרה, והתחיל תקצר יש ידו של בורא עולם אלושיע, עד מחר זה עולם ומלואו. והוא ישב לאכול, וברך ברכת המזון בכזה רגון וינה, לפי הסבר פנים והנוחות שהייתה בו, הייתי בטוח שכל הכסף אצלו בכיס. ולמחרת קמנו לתפילה, ואנחנו נתפלל, חזרנו ביחד לארוחת בוקר, נקדשו על השולחן, והיא אומרת לו, בעלי היקר, היום צריכים לשלם. יהיה בסדר, אני אשלם. אתה יודע שצריכים לשלם? ודאי שאני יודע.
זאת אומרת, אבל אתה רגוע, מה זאת אומרת? מה שעושים כל יום, נעשה כל יום, יש ארוחת בוקר, תכין ארוחת בוקר. אוכל ארוחת בוקר, ונהנים, ומדברים, מברכים ברכת המזון, ותקף רואה הרבנית, שבעל בית המזיגה, ניגש לכיסא, לוקח את תמהיל פרק שלו, ומתכוון לצאת. אז היא שואלת אותו, לאן אתה הולך? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אתה הולך לפריץ, לשלם לו. ויש לך את הכסף? הוא אומר לו, לא. הגאון מבין שם כך אומר, אם אין לו כסף, והוא הולך לשלם לפריץ, והוא כזה בתמימות, אני הולך איתו. אני רוצה לראות מה ייעשה בפועל. ואכן, מגיעים לבית הפריץ, ובלי פחד, הוא נוקש בדלת של הפריץ. אבל יוצא השמש, ואומר לו כן, אבל אני רוצה לשלם לפריץ. הוא אומר לו כן, אבל כרגע יושב אצלו איזה פריץ נוסף. כשהם יגמרו את השיחה, אתה תוכל להיכנס. זאת אומרת, טוב, אז אני ברור, אני צריך להמתין כאן. והוא ממתין עם הגאון מווילנה ככה בחדר ההמתנה. אחרי איזה שעה קלה, נפתחת הדלת, ויוצא איזה פריץ אחר. וכשהוא יוצא עם פניו ככה זועפות, הוא מסתכל על היהודי שיש לו את בית מזיגה, והוא אומר לו, יהודי, בוא רגע, יש לי שיחה איתך. הוא אומר לו, כן, מה יש לך לדבר איתי? הוא אומר לו, תשמע, אני יצאתי מבית הפריץ עכשיו, ואני ביקשתי ממנו לקנות איזושהי אחוזה שאני חפץ בה מאוד. והוא נקב בסכום ענק ביותר, ואני לא הייתי מוכן רק בסכום מסוים. האמת, לומר לך את האמת, אני רוצה בכל סכום לקנות האחוזה, רק האגו שלי לא מרשה לי עכשיו לעולם מכבודי, מה אני אגיד לו עכשיו כך? תשמע מה תעשה. אתה תיכנס במקומי, ממילא אתה צריך להיכנס לעניינים שלך, אבל תקדים קודם כל את הנושא שלי, ודבר בשמך. אתה רוצה לקנות את האחוזה, כל סכום שייתן לך, אני מבקש שתקנה, ולא תחשוב שזה בחינם. אני מיד עכשיו נותן לך את מקדימה של הסוכנות של הנדל"ן. אז הוא אומר לו, כמה אתה רוצה לשלם לי? והוא נקב לו בדיוק את הסכום שהוא צריך לשלם לבית המזיגה. וכך זה היה. אומר הגאון מווילנה, למדתי סוף סוף מה זה מידה של ביטחון. מה זה מידה של... איפה אנחנו היינו? יש לך כסף? לא, ואיפה אתה הולך? לפריץ, מה יהיה? שמת השם כרפיים. אנחנו בידיו של השם יתברך, שום דבר בשלנו. אז יהיה רצון, מוריי ורבותיי, שהקדוש ברוך הוא ייתן בליבנו לאהוב את התורה הקדושה, להתייגע ולעמול ביגיעה גדולה ובעמל גדול בתורה הקדושה, כדי לקיים אם בחוקותיי תלכו, או ממילא ונתתי גשמכם בעיתם, והעץ ייתן את פריו וישיג לכם דישת בציר. כל הברכות שבעולם תוכלו לזכות ולו רק בעמל ויגיעה בתורה. על ידי זה נזכה שהקדוש ברוך הוא בימינו וימיכם תיוושע יהודה ישראל, אשכול לבטח, יגל ליעקב, ישמח ישראל, אמן ואמן. יהי רצון שהשיעור שאמרנו היום יהיה לרפואתו ולהצלחתו של מרן מלכה, מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, רבנו עובדיה יוסף בן ג'ורג'י, השם ישלח לו רפואה וחיים, אורך ימים ושנות חיים, לרפואתו והצלחתו של מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, המרד אתרא, רבי חיים שמעון פינטו, שהשם ישלח לו רפואה וחיים, אריכות ימים ושנות חיים, וגם להצלחתו של מורנו רבי יושע יוסף בן זהרי, שהשם ייתן לו ברכה והצלחה, רפואה וחיים, שיזכה להפיץ אותם חוצה, ולציבור היקר הקדוש, ולקהל מאזיננו בכל ברמה, שהקדוש ברוך הוא יקיים בכם, השם עליכם יחיו, שמעו ותחי נפשכם, תזכו לשנים רבות.